שתי בידוריות. בגלי ישראל, לא, זה טוב. בגלי ישראל יש לי לתקיעת הלב. מחצלות, לא, זה טוב שתביא עוד בידוריות. מחצלות, כן. מחצלות אני לא יודע. חבר'ה, תקשיבו, דיברתם קודם גם על מישהו כתב גזיות. אני צריכה לוודא ש... מותר. אסור. אני כתבתי, זה לא טוב. אני לא יודעת, אני רוצה לברר את זה מחר. לדעתי אסור. עוד פעם, אני אומרת, לדעתי אסור, אני לא יודעת, אני רוצה לברר את זה מחר. אני חושבת שהסיפור של דגלי ישראל לא צריך להיות שם. כי זה צובע, שוב, זה צובע את זה בסוג של מחאה מאוד מסוימת. לא מסוימת. אנחנו חלק מישראל. נכון, אבל אנחנו כרגע... למה כי אני אומרת שוב, אם אנחנו מחבקים את מדינת ישראל, אז הכל בסדר, אבל זה סוג של מחאה, אנחנו מאוד